פה. הנה, אני מקליט. העולם. אתה רואה? תן לי... אל תפריע רגע, תן לי רגע. תן לי בסביבה. היא עובדת? עובד, בסלם. דבר משהו. ספר, למה אתה משחרר? שחר? עכשיו נמצא בזר, אם לא יהיה בלגן. זה לא משהו ענק כל כך. יכול להיות. לא, תאמין לי, אתה תבקש יותר מוכר. אני לא נוגע בכלום. תראה את הצילום שלי ושלו ותגיד מי שווה יותר. אני נביא את הצלם פה, מצלם את הדייג. יוסי, מה אומר שאני לוקח? אתה תראו את הדת. חבר'ה, אני מבקש... אני אמרתי לו עכשיו תתפוס. אסחאב! איפה הדג מגיע? מעזה? תוך ימין את המקל. אל תדאג, אל תדאג. עוד שיראו מזה הצלם. אני. אתה יופי, יאללה. על המטוף קצת. איפה המצוף שלך? לבן? אין קפיצות אבל. נגיד התנגדות? מה מצווה בכלל? אני לא רואה שום צללית מאחורה, כמה יש אחריו? לא, אני רואה את המצוף, אבל לא רואה כמה... איפה חום לו? יחד לחום? למה אתה מסתכל? לא אמרת. איזה פוטה יפה. הנה הקלה! מה זה הדבר הזה? שוך אותו ישר החוצה. הופ הופ. וואו. אני פה בדיוק. מוטי, חבר אותה עם הכרס, חבר אותה. אותה זה. חבר אותה עם הכרס. תגיד מילה, נו, דבר לך. אחלה פוטה שבעולם. איזה פוטה. טוב שזה לא פוטה. אתה יודע מה זה פוטה?
הנה, קנה את זה בו חנן, ועכשיו הוא מדביק אותו. אני מרים אותה למעלה. זהו. חכה. וואי וואי וואי. אל תזוז שנייה, בבקשה, רגע. אני ארים אותה. הוציא לך את הדעת, תראה את המעניין. רגע. לצאת שלי לך תגיד שנייה. תלם. אתה מסביר לנו, זוז. רגע, עוד חכה. רגע. זה הרי מקרסים. תקים אותו, אולי תפוס אותו ביד וזהו. תקים לראש. רגע. על הבחתי, הסתבכתי, וואלה, זה לא מקרב אותו, הדבר הזה? זה לא... רגע. זו! קדימה. רגע, אבל לא קרוב, לא חצי מטר ממני. אז קצת. יוסי, אתה כבר לא סוטה. לא, תהיה, עזוב. לך אחורה. רגע. לך אחורה, יוסי. צעד אחורה ותעמיד אותו. על הכבוד. עכשיו אתה יכול לדבר משהו? לא לדבר פה, חבל שלא פלמידה, אבל זה מה יש. תמיד אף פעם לא מרוצים מה יש. כן, רגע, יודע מה? תן לי רגע, גם היית לנו תמונה אחת בשני. שנייה. רגע, אל תזוז, קיבה. מה, זה של הים? יש לך 700 גרם. לא, פחות. עקיבא אותה ככה. אחר כך. תפסתי לה את הפרופיל, תפסתי. לא סתם מעזימים. זה בדיוק. רגע, זה מה שלי. רגע, לא, באמת. לא חשוב. לא, זה חשוב, לא רואים את זה, מה? בתמונה, מה? לפני שהיא תשחיר. אין לנו. זה לא תשחיר כל כך מהר. אתה מפריע לנו. לא מפריע לכם כלום. לא, יש בו תמונה שהוא ירגיש בפוטו. בפוטה. בפוטה, באמת. רגע, חכה ככה. דבר עכשיו, לא, זה שלך. פוטה, אין מה לדבר. תבוא עוד. תראה, תראו את הזימי. תחילת עונה, נקווה בהמשך שיהיה יותר טוב. אוקיי, יאללה, על הכיפאק, 100%. איך עשו פה את הצילום? חשפו בזה, כן. לא, זה חסר המספרים. חסר את המושכת טיפה.